החבר שלך. דודו, מה? לאן הולכים? שלג. פה, תגיד לשלג. שלג. יופי, תגיד ביי. ביי. מי? פרח? איפה פה? תסתכלי עליי, תסתכלי עליי. סתיו, הוא יפה. מי? פרח? איפה? סתיו יפה. מה אתה מבלבל את המוח? מים פיל? מים פיל? פלפילון? לא פיל. פיל. דודו, תעשה סבתא בשביל הדייסה. תעשה לאבא סבתא בשביל הדייסה. מוטי, ילוש, חן, ילוש, חן. הלכה. שח, סבתא בשביל הדייסה. ונתנה מי? סבתא לדייסה ונתנה למוטי ונתנה שנונה ונתנה לאלוש ונתנה לחנוש ונתנה לעדן. חול. מי? הלכה. סבתא בשנת דייסה נתנה מוטי. נתנה? תן לו להגיד. תגיד. נו דודו. לא באותו רגע. מה זה? אתה לא יודע. הנה. נו. דודו. עוד פעם. הריח שלא נכנס לי לתוך ה... דודו, עשית קקי? כן, מה עשה? עשית קקי בטיטול? קיך. דודו, עשית קקי? לא קקי. מי עשה קקי? מי עשה קקי בסריח? אמא.
מה? אולי זה... מי זה קקי? בישראל. דו. חלאס ריחה, תחליפי לו. איזה קקי? איזה קקי? סירחוני אתה. תעשה, דודו, תעשה. אוי. אביאלוס. ושם... דודו, תעשה. איי! היה בטן. די, איזה ריח, יש לי תחליפי לו כבר. בוא נכניס לך קקי. קוקי. תשאיר 10 אצבעות לי, תשאיר. לא עושה. תשאיר. לא עושה. תשאיר של הדרדסים. מה? פגבנגה. מה מגע? זה חצים. דרדסים? צבי הנינג'ה. פגבנגה. אולי מגע. לא פגבנגה? דגו. נוי. זה במנגה. לאן מגע? אז איך שרים הדרדסים? וחצים. צבי הנינג'ה. חצים. איך שרים הדרדסים? רגע. לאן אתה הולך? תחליפי לו כבר. יאללה. תחליפי לו, נכנסת לתוך האף הריח הזה. טוב. רגע. לאן? אם נשים. איפה דרדסים? תראה לי אמא. יגע בוא לך. שמה. תראה לי. של פדיחה עכשיו. שם כוס. פשוט תדענו כל פעם לערבית. זה הצמח הזה? כן? למה אצלנו לא? נו. שם אותו סופון נראה לי מפסיק להתפתח. למה? זה ממש מעניין. גדול. קראתי מה? אלו, שתסתכל על אמא. מה זה? אוי, צ'יפופו. אני לא פרפר. אתה מכוער. את חמור וחזרה. ככה אתה אומר לאמא? היי, איפה מה זה? את אומרת לי? נראה אותך? חתיך של אמא. לא רוצה להסתפר. אתה מלך היופי. זה פרפר. בגלל שאני מסתפר? זה פרפר. בגלל שאתה חתיך. זה פרפר. תסתכל רגע פה, נראה לי דקה. לא, עכשיו רגיל, תעשה רגיל. תחייך יפה רגע, נראה אותך פה. לא, תחייך אבל. נראה את העיניים. לא רוצה, זה מפריע. מה עשית? זה פה. דודו. צבצבי הנינג'ה. לא מבינה. איפה צבצבי הנינג'ה? סתם, למטה. הנה. יפה. עוד. מה דודו? עוד פעם. אנחנו נשאיר אותי עכשיו להתאחד אותו. בסירות או על סירות? הכל סירות. מחוץ לסירות, לא משנה.
הגיל מעמיד את כולם בשבועה. שוחק כאן. מה? היום זה ליל הסדר, הולכים היום לסבתא רוזי. בערב, 8 בערב. לחגוג, היינו צריכים לחגוג באילת, אבל אביאל היה חולה ואסור לו לנסוע. אבל היום מותר לי, כי כבר אנחנו באילת. בבית, היינו צריכים להיות באילת. פעם אחרת. אמא, אני רוצה להגיד לך משהו. באוזן. שלא ישמעו אלה שמסתכלים בטלפון. עכשיו הם לא ישמעו, מה? אני סגרתי. לא יראו, אני סגרתי. אני רוצה להגיד שאני רוצה לעבוד על הילדים שיראו שאנחנו באילת, אני רוצה לעבוד על הילדים. למה? שיסתכלו, בא לי לעבוד עליהם. טוב, אז יאללה עכשיו. איפה אנחנו עכשיו, אביאל? באילת. וכיף לך? היית בבריכה היום? איזה כיף לנו. עכשיו אתה הולך לשחק עם בובות? כן. טוב. כן. כן, דודו? מה כואב? מה היינו הולכים באמת לאילת, היית רוצה למצוא אותנו? דודו? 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 מה? רוצה לנאום. תן נשיקה פה, דודו, דודו. נשיקה! דודו! הנה אני באה. דודו! לא עושה. בואי נא. לא עושה. תראה לי ככה, תעשה ככה, תראה. תראה. תן נשיקה. הנה על הגוף. אני כאן. אתה שוכב? דודו רוצה לשכב לישון? עכשיו, מי זה שם הלחץ? ניסו! דור? ביי! תעשה ביי, ביי, דודו. ביי, להתראות. זה אבא שלי עושה. מגביהים את הקערה כדי שכל המסובים יראו. עכשיו צריך למלות את הכוס השני ושותים במהלך הקריאה. הכוס השני שותים אותו במהלך הקריאה כהגדה. תשמעי יא רויטל, בעדת המרוקו אין כמוה. נוהגים כי כל אחד מבין המסובים לסדר בראשונה האורחים, נותן את הקערה איש איש בתורו ולסובבה מעל ראש המסובים תוך אמירת בבהלו לסיעת מצרים. כמו המרוקאים. צריך לקום ולעשות אחד, זה הרס. באורגינל מעל הראש של כל ילד. מעל כל אחד, לפחות שזה יהיה מעל הראש. בבהלו בבהלו יצאנו ממצרים. מה זה בבהלה? בבהלו זה בבהלה. בבהלו זה שמאלה.
תראי, דודי שרה כמו ואנדם. לא, זה עכשיו כולל ביחד. הלחמניה יאכלו הבהתנה בערד מצרים כל בכפין יתה ויכול כל דצריך יתה ויפסח השתחה לשנה הבאה בערד ישראל השתחה עבדי לשנה הבאה בערד ישראל בני חורים תביא לה הנה עכשיו התייחס. נגמר שיר. עכשיו פה. יאללה שני עכשיו. יש כאן השתנה? פרצופים. אתה רוצה גם? תראה לו לאביאל מה נשתנה. הנה עכשיו מה נשתנה אביאל? יאללה תגידי. כן, תקרא יאללה, איתו, תשאירו, תקריא מה איתו, תשאירי. תגיד, מה נשתנה זה מביא ביחד. מכל הלילות, תראי לו, מכל, יודע, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה הלילה הזה כולו מצה הלילה הזה כולו מצה שבכל הלילות אנו אוכלים שאר ירקות הלילה זה כולו מאור הלילה זה כולו מאור שבכל הלילות אין אנו מתאבלים אפילו פעם אחת אפילו פעם אחת הלילה זה שתי פעמים הלילה זה שתי פעמים מדובר על מה? אנחנו מגדילים. רק פעם אחת. לא שש פעמים, לא כאילו... לא על פעם אחרת, שתי פעמים. כן, לא כאילו מפה לפה. הלילה זה כולנו מסובים. הלילה זה כולנו מסובים. היינו לפה כל בעצם. הכבוד ילדים האלה. כל הכבוד. אבל מי יצלם אותך עכשיו? את? אחר כך. לא, תקחי ממנה. מה זה עכשיו? למה? לא, עכשיו ממשיכים, לא הקושיות. בסדר. לא כוסיות. מה זה לעשות ככה? נפתח את העין הזאת, שאתה יודע, אתה מכיר את זה, רגע לא, זה להפך. יאללה. מגלים את המצות שעל הגגה, אז בסדר, ואומר, מגלים את המצות במצרים ויוציאנו אדוני אלוהינו משם ביד חזקה ובזרוע ביד חזקה ובזרוע נטויה ביד חזקה ובזרוע נטויה לפי הסדר. ביד חזקה ובזרוע נטויה ביד חזקה ובזרוע נטויה ביד חזקה ובזרוע נטויה ובזרוע נטויה
עכשיו. את עושה או לא? לא. ביד חזקה ובזרוע נטויה. כל הכבוד, שנו. ביד חזקה ובזרוע נטויה. ברעזה לازم ברעזה. חזקה. הנה ברויסו. עכשיו דורון. ביד ביד חזקה. יאללה ביתר, יאללה ביתר. רגע, עכשיו אני מותק, תתחיל. בטח. ריקי, איפה אני צריכה ללחוץ, ריקי? לא ללחוץ, זהו. אל תהיי בוז. את רואה אותי? אני רואה יאללה, אותה. שיר, ביד חזקה ובזרוע נטויה. יאללה, לא יפה, כולם יעשו ואת לא. מה את מוחדת? יאללה, ריקי. ריקי מזכירה את מות דדינה. סליחה, לא מתווכח. יאללה. לדודו. לדודו, איפה זה? תביא הנה, תני לו. תביא לי. פעם הבאה יש פעמיים לעשות. יאללה, דודו. ביד חזקה ובזרוע נטויה. מפחד מזה נראה. לא, איזה פרצוף ביישן. פה על הפרצוף הזה. יאללה. חנוש. חנוס. חנוס. נו, קדימה. הנה, יאללה, ממשיכים. ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים עדיין לקרוא אנו ובנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים ואבילו כולנו חכמים כולנו נבונים כולנו יודעים את התורה מצווה עלינו לספר בשיאת מצרים וכל המרבה לספר בשיאת מצרים הרי זה משובח. זה לוקסוס לספר. מה אתה רוצה? ברבי. ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא ורבי טרפון שהיו מסובים בבני ברק והיו מספרים בשיאת מצרים כל אותו הלילה עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם רבותינו הגיע זמן קריאת שמע של שחרית. אמר רבי אלעזר בן עזריה הרי אני כבן 70 שנה. רגע עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם הגיע זמן קריאת שמע תזכור יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך להביא לי מות המשיח. ברוך המקום ברוך הוא. ברוך המקום ברוך הוא ברוך שנתן תורה לעמו ישראל ברוך הוא כנגד 4 בנים דיברה תורה אחד חכם ואחד רשע חתם. חכם מה הוא אומר תשמעו מה אני אומר. מה העדות והחוקים משפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם אהבתם אמור לו
כהלכות הפסח. רשע מה הוא אומר, מה העדות הזאת, העבודה הזאת, לכן, ולא לא. ולמי שיוציא את עצמו מן הכר, כפר בעיקר, ואף אתה כהד שעיניו, ויאמר לו, ולא לא, ולא לא, ולא לא. מה הוא אומר, מה זאת ואמרת אליו, בחוזק יד תוציאנו ארומה כדאיים מבית עבדים. ושאינו יודע לשאול, את פתח לו שנאמר, והגדת לפניך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה אדוני בצאתי ממצרים, יכול מראש חודש תלמודו ביום ההוא, אם ביום ההוא יכול מבעוד יום תלמודו, בעבור זה לא אמרתי אלא בשעה שיש מזל ומרור מונחים לפניך. מתחילה. מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, ועכשיו קורא בנו המקום לעבודתו, שנאמר ויאמר יהושע אל כל העם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל בערב הנהר, ישובו אבותיכם מעולם, תרח אבי אברהם ואבי נחור, ויעבדו אלוהים אחרים, ויקח את אביהם את אברהם מעבר הנהר, והולך אותו בכל ארץ כנען, וארבה את זרעו, ואתן לו את יצחק, ואתן ליצחק את יעקב ואת עשיו, ואתן לעשיו הצעיר לרשת אותו, ויעקב ובניו ירדו ממצרים. ברוך שומר הבטחתו לישראל ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא מחשב את הקץ לעשות כמו שנאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, שנאמר. מה יהיה בית"רים? המכבים. הבית"רים. לא בית"ר. הבית"רים. לא בית"ר ירושלים. הבית"רים זה הכל. בית"רים הכל. זה כל הבית"רים. ויאמר לאברהם ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ויעבדו ויבנו אותם 400 שנה, שגם את הגור אשר יעבדו דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. רק אתה צריכה למחוק פה כמה קטעים. את המצה, תמיד את המצה. לוקים כוס שני. הכוס הזאת לא מתאימה. כוס שני, יאללה. כוס שני. לא לי. לא, כדי מצקל ענבים אני בוא בגבול. אתה מצא נבין? אני אשתה כוסית אחת אני בוא אלוהים ישמור חלילה תעדי על אחייך.
רגע, אני מחפש לנו איפה הוא שאני בשביל. בסדר, חכי, אני עוד לא מליד את הכוס שלי. הוא הולך לאיזה... בוא, סבבה. בוא אמא, בוא. בן אדם שעוד לא מילא את הכוס שלו. חפיף, חפיף. חליק חפיף. בוא חיים שלי. חפיף ונדיף. אני מכולם מבסוט. אני לא רוצה כיפה. חוץ מוויקי. שהיא לא רוצה להשתתף איתנו. ריק. לא מתשתפת איתנו. לא רוצה בשבילו ענתויה. ריקי, למה את לא משתתפת איתנו? ויקי, זכות הדיבור לוויקי, למה את לא משתתפת איתנו, ויקי? אל תקראי לי ויקי. די דורון, מספיק. קדימה. ויקי, את בשידור, ברוך שומר הבטחת. הקדוש ברוך הוא מחשב את הקץ לעשות כמו שנאמר לאברהם אבינו בברית קראנו את זה אברהם. שנאמר קראנו את זה כבר. יש בתרים אחד? שרבה בתרים. לא, קראנו את זה אברהם. לא. עכשיו אתה תקרא ואיש שעבור ברם עלינו לכלותנו אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו והקדוש ברוך הוא מצילנו אני פתוח... זה אולמד. מגלים את המצות. זה אולמד. רגע, מגלים את המצות ומניחים את הכוס. מגלים את המצות, ומניחים את הכוס, למעלה. איפה הצופה? זה אולמד. ביקש לבן הארמי, לעשות ליעקב אבינו, שרעו לא גזר אלא על הזכרים, ולבן ביקש לעקוב את הכוס שנאמר, אני אורו שם בלתי מעט. צוחק עליה, ויקי. שם ריבוי גדול עצום ורב. ויקי, מה קורה, ויקי? מצרים אנו וירד מצרים אנו על פי הדיבור גשם ולמד שלו ירד יעקב אבינו להשתקע במצרים אלא הוא שם ויאמרו את העול הגור אין מפלסת. כל הגדה הכל. נכון, כל הכבוד לה. תשתי כפרה, בלתי מעט בלתי מעט. בלתי נאמר כמו שנאמר בשירי נפש ירדו שנונה, שנונה, ואתה שמה שנונה. אלוהים הניחוכים לשמיים לרוב שם לגוי גדול, שם לגוי גדול והאחים שהיו מסוימים שם לגוי גדול שעשו כמו שנאמר ובני ישראל פרו וישלטו וירבו ויעשו מאוד מאוד ותמלא הארץ לא כן ירבו
רויטל סכרת, אני... אמלי, רויטל לא להפך, אמלי. תמלא כוס רביעית. בוא למלות לא לימד, לא שותה. לשתות. לא, אני שותה זה לא זה. הלילה הגיע הזמן. אישה לילה. אומרים הלילה שתי פעמים. 4 פעמים. מי סבבה את הרק בפסח עושים? מה אמר? אני לא אמרתי כלום. שתי פעמים. יאללה, לילה שמח. יאללה. יעין עליה. יאללה, ורק כמו ושמח השדה נתתי בתרדי בתקשרי ותעבורי ויראו אותנו המצרים ויענם אהבת חכמה לו פן ירבה והיה כי תקרתנה מלחמה ונוסף גם הוא על שונאינו ונלחם בנו ועל הארץ ויעננו שניהם וישימו על הסלעים למעננו דורשים להם ויעננו לפרעה את פתאום ויתנו עלינו עבודה קשה ויעבידו מזמנים לישראל בארץ ונצעק אל אדוני אלוהינו ונצעק אל אדוני אלוהינו וישמע אדוני קולנו ויען עינינו וירחם עלינו ויסלח עלינו ויצעק אל תן לערוץ ביחד איתי יאללה ריקי נו צלמי חזקה ובזרוע נטויה ויד חזקה ובזרוע נטויה. עכשיו תביא לדורון. אביאל עכשיו, אביאל עוד פעם. אביאל תעשה, אחר כך שנונה. ביד חזקה ובזרוע נטויה. עכשיו לשנונה. יד חזקה ובזרוע. הבת שלו. ביד חזקה ובזרוע נטויה. שנונה, לא תמופת בית חלם. ביד חזקה ובזרוע נטויה. לשני. שנונה. ביד ובזרוע נטויה. עכשיו תרוץ. ביד חזקה ובזרוע נטויה. קח את המסתירה ממנה. לא, עכשיו דורון צריך לעשות. לא, אני אצלם אותה. יאללה, קחי. רגע. לא, אצלם אותה. שימי עודם. תגיד חזק. לא, בסדר. חשבתי של הזהב. באמת תעשי ככה. של הזהב? וביד חזקה ובזרוע נטויה.
תראי עכשיו ליסן השני מה יעשה. לא, כלום, אני לא חושב. וביד חזקה ובזרוע נטויה. יחייני. רויטל. ביד חזקה ובזרוע נטויה. תצלם אותה. עכשיו רויטל. ויקי! לא, רקורד זה מצלם? כן. צלמי עוד פעם, תרקדי עוד פעם. די. רקורד. הפעם? יאללה, מספיק, גמר. תביא, היא רוצה עוד הפעם. במקום אמא עשה פעם אחת, היא תעשה פעם. תסתכלי פה על השנונה. ביד חזקה ובזרוע נטויה. כל הכבוד. רבי, אתה צריכה לרקוד עוד פעם כי לא ראינו. לא, אחר כך אני אראה. דודו. ביד חזקה ובזרוע נטויה. ומורה גדול ובאותות ומופתים. אמן כולכם. או אצלנו. לא, איפה זה עכשיו? امتى الحياة الكبيرة والصغيرة؟ מה עם את רעבה? לא, אני בנול על الخاصة. בטעולי על החסה? اللقمة الكبيرة والصغيرة. ויוציאנו אדוני ממצרים לא על ידי מלאך. שוני, את רעבה? לא על ידי שרה. לא על ידי שליח. بنقسم اللقمة بحد يا رب. בכבודו ובעצמו. سلام في ايدك ولد يا لول يا بنت فلوريا. כל בכל בארץ ישראל גם בעד בימה כל גלוי ישראל מעשה שפטים אני עמונה עברתי בארץ ישראל אני ולא מלאך וקיתי כל בכור אני ולא שרה ובכל ארץ ישראל מעשה שפטים אני ולא שלם אלוש! אני עמונה חזקה, עוד פעם? הנה יד תקביא אחרי המילים שלו. אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי במסורת ובמפתים ובמלחמה ובזרוע נטויה וברעים גדולים בכל אשר עשה לכם מאדוני אלוהיכם במצרים ובאותות זרע מטה כאשר כמו שנאמר את המטה הזה תיקח בידיך אשר תעשה בו מה קרה? לא מוצא? ונתתי מופתים בשמיים ובארץ במופתים בחיים. אז מה? ודן ואש ותמרות עשן. יודע, קינים. רגע, תעשו לי פה. רגע, אל תתחילו. שתי רק חלום. דם, צפרדע, כלים, הרוב, שמת לו משהו בשיער? מה שמת לו? דבר, שכין, ברד, הרבה, חושך, מכה וחורות. איך זה, תעיפו את זה לים עכשיו. נגמר, יאללה. יאללה, לשירותים. שתי רק חלום. אל תבהלי אם תשמעי שהמצרים צועקים. מכות. מכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים. הביא להם דם.
הביא להם צפרדע, הביא להם קינים, הביא להם הרבה. אז היינו הולכים לחופש. ובחור על המצרים. רבי יוסף הגליל, חייב לחזור למצרים הנשיא יוסי הגלילי אומר, מניין אתה אומר, שלקחו המצרים במצרים 10 מכות, ועל הים לקחו 50 מכות. בני מצרים, מה הוא אומר? ויאמרו החתומים. אצבע אלוהים היא, ועל הים מה הוא אומר? וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים. ויראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. כמה לו באצבע 10 מכות. אמור מעתה במצרים לקחו 10 מכות. ועל הים לקחו 50 מכות. רבי אלעזר אומר לא 200. חטפו 50. לקחו 50 מכות. על הים הם קיבלו 50 מכות. איזה 50 מכות הם קיבלו על הים? על הים גלים, כל הגלים. הגלים ברגע. מניין שכל מכה ומכה שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים הייתה של 4 מכות, שנאמר וישלח בם אהרון אפו עברה וזעם ושרה משלחת מלאכי רעים עברה 1 זעם 2 צרה 3 משלחת מלאכי המלכים 4 אמור מעתה במצרים לקחו 40 מכות על הים לקחו 200 פה התבלבלת אתה אמרת לפני כן 200 אני בוס. רבי עקיבא אומר מניין שכל מכה ומכה שהביא הקדוש ברוך הוא על מצרים במצרים הייתה של 5 מכות שנאמר וישלח באחרון אפו עברה וזעם וצרה במשלחת מלאכי חרן 1 עברה 2 זעם 3 צרה 4 משלחת מלאכי רעים 5 אמור מעתה מצרים 50 מכות. 50 מכות, זה ה-50 מכות. לקחו 250 מכות. 250 מכות. לא, זה ה-200 של אז, זה לא... נכון, לי צריך 50 ו-200. גם בבא? כמה? לי צריך 50 ו-200. מה לא? לא, 250, הנה. יאללה בגיל 50. כאילו הוצאו מצרים ולעשנו בהמשך. כמה מעלות למקום עלינו. תקראי. שני. הוציאנו. לא, רגע, שאני תקרא ואנחנו נגיד דיינו, טוב? יאללה. תגידי. יאללה. עשה. תצעקי, שישמעו. ולא עשה בהם שפתי. דיינו. אילו עשה בהם שפתי. ולא עשה באלוהיהם. דיינו. אילו עשה באלוהיהם ולא הרג בחורף. רגע, עכשיו יאללה רוצה. דיינו. אילו הרג בחורף ולא נתן לנו כולם ביד פעם אחת להגיד. דיינו. ולא קרא לנו את הים. דיינו. אילו קרא לנו את הים ולא הלכנו בתוכו בחרבה. עכשיו שני. אילו שקץ עלינו בתוכו ולא סיפק צהרנו 40 שנה בתוכו היינו. אילו שיקע שרנו בתוכו. ולא סיפק שרנו במדבר. ולא סיפק במדבר 40 שנה. 40 שנה. דיינו. אילו סיפק שרנו במדבר 40 שנה ולא האכילנו את המן. הרשע. אכילנו את המן ולא ניתן לנו את
אילו סיפק צרכנו במדבר 40 שנה ולא הכילה את המן אילו הכילנו את המן ולא נתן לנו את השבת אילו נתן לנו את השבת ולא קורבנו לפני הר סיני אילו קורבנו לפני איפה אתם בפונים? לא, אמרתי ולא הכניסנו לארץ ישראל דיינו אילו הכניסנו ארץ ישראל ולא בנה לנו את בית הבחירה דיינו כל הכבוד כולם ביחד על אחת מה וכמה טובה כפולה ומכופלת לחתום עלינו שהוציאנו ממצרים ועשה בהם שפטים עזה באלוהיהם והרג בחוריהם וכנס העבירנו בתוכו בחרבה ייקח עלינו בתוכו וסיפק סיפקנו במדבר 40 שנה והכילנו את המן ונתן לנו את השבת עכשיו, פסח, מצה ומרור. שנונה. רגע, שנונה. פסח. פסח, מצה ומרור. יופי. פסח, מצה ומרור. חן, תגיד, חן, פסח, מצה ומרור. פסח, מצה ומרור. כל הכבוד. עכשיו אנחנו מספרים אמא, הם באים מכות. לא להרביץ. די. פסח, מה זה פסח? מה זה מרור? מה זה מרור? די. פסח שהיו אבותינו אוכלים בזמן שבית המקדש קיים די. דודו. חשוב שפסח רק בפי אבותינו במצרים שנאמר ויאמרו והיה למלחמה ביום ההוא לאמור בעבור זה עשה אדוני לי במצרים שלא את אבותינו בלבד להלן והקדוש ברוך הוא אין לאף אותנו ועל עמהם שנאמר ואותנו הוציא משם למען הביא אותנו להוסיף לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו מחצית את המסורת ויקרא חוף וידור ויאמר דודו. מי ישמע עליכם ראש תמיד ראש דודו, די, ציפור. תשתי רוזה, תשתי דורות, תשתי כולם די. די. מספיק, חן. די, מספיק. לפיכך אנחנו חייבים להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להעלם ולהתעלם ממי שהיה לאבותינו עלה ולנו את כל הניסים האלו הוציאנו מעבדות לחירות מיגון לשמחה מאבל ליום טוב ושעבוד לגאולה ויום לפניו שירה חדשה הללויה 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 עבדי אדוני את שם הללויה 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 את שם אדוני יהי שם ממזרח שמש ועד מבוא מהרב והולה
אלף רעל כל זוהים ושער מי כאדוני זורנו, אמרתי בשייט, מקימים מעפר דל, חיים אשתי, אני אוהב אותך, חולה עלייך. תכין את עצמך, בסד ישראל ממצרים, בית יעקב מעמלו, היית יהודה לקודשו, ישראל שלותה. חן, די, דור! לא לצעוק, לא לצעוק. ולפני אדון כולי ארץ, אלוהי יעקב, וכי אסור אגם מים, חלמיש למען ומים. ברוך אתה אדוני מלך העולם, אשר גאלנו וגאל אבותינו ממצרים, והגיענו הלילה הזה לאכול בו מצה ומרור. כן אדוני אלוהינו לאבותינו, והגיענו למועלים ורגילים אחרים הבאים לקראתנו שלום, שמחים וששים בעבודתך, ונאכל שם עם הזבחים ומן הזבחים אשר ירגיע דמם על קיר מזבחך לרצון, ונודה לך שיר חדשה על גאולתנו. תזיק נפשנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. הנה מוכן. מה יש לו בהם? אני לא מבין, מה זה? הם לא בסדר, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא יריע גבר. לא, כמו כחולות כאלה. זה פיצוץ בפנים, ככה. נותנים ידיים. הראשון גדול? לא, אחד. נותנים ידיים ומברכים. אתם יכולים להשתיק את הילדים הצעקות האלו? בוא נראה עוד פעם. לא עוד פעם. לא, אני ראשון, אני ראשון. מוציא מצה עכשיו, מוציא לחוש את המצות. מוציא את המצה. כן. תאבל אותה ברוטב. והנה אין אחרי זה, מוכן כן. ומזמן לקיים מצוות אכילת מצה. לשם ייחוד קדושה ברוכות. רוצים לעשות מהר? תשאיר יום הולדת. בן כמה דודו? בן 3. חג לא שמח וזר לא פורח. מה? חג לא שמח וזר. היום יום הולדת לדודו. מה זה קשור? למי יש יום הולדת?
קשור. לדודו. הוא 3. מי בן 3? תגיד 3. הוא 3. תגיד לי 3. יום יום נלת, יום יום נלת, יום יום נלת, דודו. יום יום נלת, יום יום נלת, יום יום נלת, דודו. יום יום נלת, קשור. יום יום נלת, יום יום נלת, יום יום נלת, דודו. קשור. חג לא שמח, זר לא פורח, היום יום הולדת. קשור. בן כמה דודו? 3. תעשה לי 3. 3. 3. יופי, תן לי שיקה. עכשיו תשאיר פיג'מה מה? מה? כן. סממן, סממן, סממן. יום יום נלת, יום יום נלת, יום יום נלת, דודו. קשור. סממן, סממן, סממן. פילים, עובדים, עובדים, פילים. קשור. יום יום נלת, יום יום נלת, יום יום נלת, דודו. יום יום נלת, יום יום נלת, יום יום נלת, דודו. יום יום נלת, יום יום נלת, יום יום נלת, דודו. קשור. יום יום. רגע. יום יום נלת, יום יום נלת, יום יום נלת, דודו. יום יום נלת, הנה השר של דודו יפה. היום אנחנו ב-17.5.1999. קשור. דור שבוע הבא בן 3. אנחנו הולכים לספר אותו. חיים של אמא. היום יום. נלת, יום יום נלת, הופ הופ ללה, למעצנה, הופ הופ ללה, גדלתי בשנה. הופ הופ ללה, למעצנה, פנים, עובדים, סמן ציפמן ציפצמה, סמן. קשור. סמן יומה, אינני שמה, אינני שמה. הופ, קרא לה. אדנה, עובדים, פילים, בלי טיטול, ננסה להיגמל לעצלן. בבית הוא בלי טיטול, עושה פיפי בכל מקום, איפה שיש. איפה בולבול? בולבול הלך. הלך? לאן בולבול הלך? איזה בולבול? תראה לי, אמא. אמא לא רואה בולבול. הנה. נראה איפה הוא, איפה הוא. איפה בולבולה? הנה בולבולה. נראה שיער של דודו, תעשה יפה, ככה יפה שיער של דודו. בלתי. מה? קטן. כן. תעשה שיער של דודו יפה. תשיר שיר, איזה עוד שיר? דרדסים? כן, רוצים. יום יום מלך, יום יום גדלתי בשנה. מה זה? אה. רוצים. לה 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 לה.
מה עושים? איפה הרגליים של דודו? הנה רגליים של דודו. איפה אף של דודו? איפה אף? איפה אף? הנה אף. איפה פה? פה. איפה שיניים? איפה אוזניים? הנה שיניים, הנה אוזניים. ואיפה העיניים של דודו? עיניים? הנה עיניים. ואיפה שערות? יפה, שיער של דודו. איפה ידיים? הנה ידיים. ואיפה בולבול? הנה בולבול. רגע, הנה. מה זה? בטן. בטן של מי? דודו. יחסה. למה יחסה? בטן יפה. אטוס. בטן יפה. טוס. דוש? טוס. אחר כך נעשה דוש, לא עכשיו דודו. איפה בולבול? בולבול. איפה? שמה. שמה, למטה? כן. הוא יושן? לשם. בולבול יושן? כן, בולבול זה. ואיפה ציצי של דודו? ציצי. הנה ציצי למעלה. למעלה ציצי. בולבול. איפה בולבול? בולבול. בולבול עושה. יושן. בולבול עושה. איפה שקד? תקן הבאסי. ואיפה רועי? רואה באסי. ואיפה גלית? קנדט. מצי. דור תן לי נשיקה. איפה גלית? גלית? הביתה שלה. מאחור. תקן. הלכה הביתה שלה. אוי. הלכה הבית שלו. שמה. הלכה הביתה שלה. גלית. בבית שלה. איפה סממה? איפה מי? איפה סממה? מי? סממה. פיג'מה? כן. יש של דודו. דודו. כן. איפה היפופוטם? הפוטה הלך. דודו. מה? איזה צבע זה? ירוק. ואיזה צבע זה? תגול. ואיזה צבע הספה? תחוק. ואיזה צבע? זה? הקיר? אבן. איזה? אבן. ואיזה צבע זה? תחוק. ואיזה צבע זה? ירוק. צהוב. וזה? ירוק. ואיזה צבע הרגליים של הטוויטי? איזה צבע זה? עד זה? כתום. איזה? כתום. זה לבן? כן, לבן. וזה? חוק. שחור. תני לי שיקה לאמא. חוק. נכון, שחור. זה. תספור עכשיו 1, 2. דודו. תגיד 1. שלום דודו. אוי. הנה השיער היפה של דודו. נראה את השערות של דודו? הנה השיער של דודו. ירוק. דודו, תגיד, תספור 1. מה זה? אדום. לא, תחוק. מה זה? מה זה? אדום. לא. אז מה זה? חוק. נכון.
אבל, לא, זה כתום. לא כתוב, אבל. לחוד. לא כתוב? דודו, דודו. תספור 1, 2, לא מחבואים, תספור. 3, 4. מה קרה לדודו? דודו, קום. הנה הגינה שלי. שיבה. דור. דודו, הנה קח. בוא תקרא לעומרי, בוא. איפה עומרי? דודו. קח. הנה עומרי. הנה עומרי. הנה מטוס. הלך תטוס. הלך? הנה תטוס. מטוס. בוא נלך לעומרי, בוא נקרא לו, בוא. מה? בוא נקרא לו, בוא נלך. זה עומרי? אתה מלכה. מה? עומרי הגן. לא, בבית, תקרא לו. הוא בוכה, בוא נראה אותו, בוא. קום, הוא בוכה. עומרי דוחה. הוא בוכה. בוכה עומרי. מי? עומרי. בוכה? עומרי. מה כאלו? מה? פה. שר של דודו יפה, שבוע הבא הוא מסתפר. מה? קשה? רגע. אביאל, תראי לי את השם שמתנדנדת. היום ה-17 לחמישי. רגע, אביאל, אל תתקרב אתה, חכה. רגע, תוציא את היד. תפתח את הפה ככה. היא למטה, השן. צד ימין. שן ראשונה. פעם, נהיה לי בוגר. אלוש. תסתכל על אמא. חתיך של אמא. גדול. עולה לכיתה א'. 17/5/99. אביאל בן 6.5, והשן הראשונה שלו, צד. אמא, זה עומי. זה צד שמאל. אמא, זה עומי. צד שמאל שלו, לא ימין. שמאל הקטנה למטה, שן ראשונה מתנדנדת. מה דודו? עומי. מי? עומי. בוא נקרא לו. תסתובב נראה שיער, תעשה ככה בשיער, דודו. ככה, דודו. לא מספר. מה אתה? למי אתה מתקשר? שחר. התקשרת? אוי, מי? בוא. הלו? ב4 תתקשר אליו. עד שאתה עולה. מה אתה רוצה, דודו? תראה לי, דודו, נראה שיער יפה. ב4 שלך. תתקשר אליו, אנחנו נתקשר אליו. לבוא אליי? דודו! מה? תעשי ככה, דודו, בשיער ככה. מה רוצה? שערות יפות של אמא. אמא בואי. שוגלי. בוא. תגיד ביי לאמא פה, דודו ביי. לא רוצה. פה, תעשה ביי. מה קרה? הוא בא לי בשעה 4. מה אמרת? בא לי. מה זה? מה זה? זה כנף. מה זה? כנף. זה לא קרנף, זה כנף? זה במבי. כאן בא לי כנף. הנה דודו. פה דודו. איפה דודו? הנה דודו. הנה דודו. איפה אריה דודו? דודו דודוש. דודו. מה? הנה. דודוש?
מי עושה דוש? דודו. דודו. כיף? כן, היו ראשון. כיף לדודו בדושה? דודו. דודו. לחם. לחם. די. מי השיער היפה הזה? דודו. כן, אני רוצה. אז זה הדריק גדים בחוץ. רגע, לא הרבה, 2. דור. דור. דודו, תראה את זה. הנה שיער היפה הזה של דודו. בעזרת השם, ב-24 אנחנו נשתחרר אותו. זה יוצא שבוע הבא. ביום ה-17, לחמישי 99. איפה בולבול? בולבול. כן, בולבול. איפה הוא? הנה בולבול. ואיפה טוסיק? טוסיק. איפה ציצי? אין ציצי. אין? איפה הוא הלך? דודו הלך. תשבור את זה, קר לו. קל לך? שב. בוא. לא? הוא אמר כן או לא? לא, תוריד גדים. פאפה, לא. דודו, מה? תשאיר יום יום הולדת לדודו. יום יום מלד, יום יום מלד, יום יום מלד, דודו, קשור. יום יום מלד, יום יום מלד, יום יום מלד, יום יום מלד, יום יום מלד. לדודו. הנה דודו. בן 3. דודו בן 3? כן. דודו. אין אביאל בולבול. אביאל בולבול? כן. יש בולבול. למי יש בולבול? בולבול. בולבול. איפה בולבול? טוסיק. תיכנס. היום יום מלד, יום יום מלד, יום יום מלד, דודו קשור. יום יום מלד, יום יום מלד, יום יום כן. לא קר. יום יום מלד, יום יום מלד. ואני רוצה כנף. קרנף? כן. טוב. אני רוצה כנף. מאיפה? כנף בחדר. טוב. תרח. אמא, ככה דוש. ככה דוש. אביאל, זוז מחוץ קצת לדור. אביאל. בואי פתחי.
תשיר, היום יום. כזו. בן כמה דודו? 3. היום יום הולדת, היום. היום יום שבת, היום די. יום שבת. לדודו. תעשו. חג לא שמח. בן כמה דודו? 3. תעשה לי 3. לא. תן לי שיקה, דודו לאמא פה. פה, דודו פה. דודו תעשה 2. אביאל, תן לי שיקה פה. תעשי גם לדור מים קצת עליו. זהו? אביאל, נראה את השם. תעשה ככה. לאביאל יש שם מתנדנדת. תעשה. הנה, רגע, אביאל, תעשה. הנה. שם. אביאל בן 6.5. עוף טרללה. דודו, תשיר עוף טרללה. עוף טרללה. גדלתי בשנה. דודו. בן כמה דודו? מה אתה עושה? לא, תסגור קצת, זה יותר מדי חזק. תסגור קצת. עוף טרללה. דודו, עוף טרללה. דוש. למי אתה עושה דוש? אביאל, תסתכל אליי, דודו, תסתכל אליי. דודו, פה, דודו. אביאל, דודו, תן לאביאל נשיקה, דודו. דור, פה, כך, דודו. אביאל, תן לי דודו נשיקה. נו, מהר, זה נגמר לי על זה. לאביאל. תן לאביאל, דודו. כפר על החיים שלך. לא נשיקה ככה. אני לא, עוד אחד. יופי, איזה ילדים, חולה עליך. דודו, תגיד לי ביי, אביאל, תעשה לי ביי. ביי. זה, ככה. תעשו. ביי. תגידי עם רויטל. תקרא לי רויטל. נו. ביי. דודו, תגיד רויטל. תקרא לי ניסו, דודו. דודו, איפה ניסו? דור, איפה אבא ניסו? ואיפה אמא? איך קוראים לאמא? תגיד רויטל. טוב, תגיד רויטל, פה, איפה ניסו? בעבודו. תעשה ככה. דודו. הנה רויטל, הנה, תקרא לה. דודו. הנה, כך. דודו, בקר, בובול, אוש. לא בחוץ, שלא יפול. תחת של דודו. רגל,
מים. לא, לא בזמן. מים, לא. וכך. וכך. תעשו ביניים. ככה, דודו. די, אביאל, די. לכי. ראש. די, אביאל, יאללה. פופיק. תאכל, אמא. דודו, תן לי נשיקה פה. דודו, פה נשיקה. פה. לא, תאכל. דודו, איפה אביאלוש? לאן? אביאלוש איפה? גן. בגן? כן. ואיפה שחר? זכר מולה. בגן שחר? זכר. ואיפה יום הולדת? תגיד, איפה נועה שהייתה פה? שם עוד. היום יום הולדת. למי יום הולדת? של דודו. בעלה של סיגי. מה שהתראה לי, מה דודו שותה? מים? עכשיו זה, אבנים. קרונים טעים? כן. אבנים. קטשופ ועמם.